אחרי שראינו איך אנחנו מבצעים dispatch ואיך אנחנו קוראים מידע, אנחנו בעצם רוצים לשלב את היכולות האלה בכל האתר הזה. אנחנו רוצים שגם בעובדים לדוגמה יהיה את אותו סיפור והוא ישלח את המידע לתוך רידאקס ויקרא את המידע מרידאקס אם הוא קיים. ואנחנו רוצים בהוספה של מוצר ואנחנו רוצים בעדכון ובמחיקה. איך אנחנו משלבים את זה? זה מאוד סימפל. בעזרת ה-dispatch וה-get state אנחנו יכולים לגשת לכל אחד מהמקומות שמשתמשים עם המידע ואו לבצע dispatch או לבצע get state. בואו נראה איך אחד אחד. אז product list סיימנו. בואו ניגש ל-product details. נבצע את זה במהירות. הנה יש לנו כאן את ה-product details ויש לנו כאן את ה-ID ופה אנחנו רואים שהלכנו לשרת והבאנו את המידע. אוקיי, למה לנו לעשות את זה? הרי המידע בשלב הזה כבר קיים אצלנו, אז בואו פשוט נקרא אותו מתוך רידאקס. אז מה שאנחנו רוצים לעשות זה להביא את כל המוצרים, const products, store, get state, product state, products, והנה יש לנו את כל המוצרים. האמת, אולי נחפש כבר את המוצר הספציפי שאנחנו רוצים. ניגש ל-find ונאתר את מוצר שה-ID שלו שווה ל-ID שהתקבל. פה אנחנו צריכים פלוס, כי זה number, וזהו, אין לנו שום צורך בכל זה. אין לנו צורך ללכת ל-back-end. ביי ביי. והנה אנחנו יכולים להשתמש עם המוצר עצמו. זה יהיה get details. בואו נבדוק את get details. הנה chai, והנה אנחנו רואים את chai, הכל עובד. בואו נבצע את זה בהוספה. ניגש ל-add product, ובואו ניגש לפה. אני רואה שבכל מקום אנחנו צריכים להוסיף את ה-any הזה. זה אנחנו לא כל כך צריכים. ויש לנו כאן שליחת המידע לשרת. זה בסדר, אני כן רוצה לשלוח את המידע לבק-אנד, כי אין אותו בבק-אנד, אוקיי? זה מוצר חדש שהיוזר הוסיף. אבל אחרי ששלחתי אותו לבק-אנד והוא נמצא לי, פה אני רוצה להוסיף אותו לרידאקס. store.dispatch, כי אני רוצה לשלוח אותו, ואנחנו רוצים to add product action, ולתת לו את ה-product to add, product to add, אני ארשום אותו פה, האמת, לא, בעצם זה יהיה ה-response data, זה ה-product to add, אפשר האמת, product to add, response data, שזה יהיה קצת יותר ברור מה אנחנו שולחים. שימו לב שאני לא שולח את זה, כי זה חסר לו ID. ה-back-end מביא לי מוצר שכולל ID, ואולי הוא כולל עוד כל מיני דברים שהדאטאבייס יצר. ואז אותו אני רוצה, את המוצר האמיתי שהדאטאבייס החזיר לי. והנה יש לנו עכשיו יכולת שהמוצר הזה, בנוסף לזה שהוא נשלח לבק, הוא גם נמצא בגלובל סטייט אצלנו. בואו ניגש ונוסיף איזשהו מוצר. אז בואו ניגש ונבדוק את זה, נוסיף אורנג', פרייס, 10, סטוק, 100, צ'וז, פייל, הנה אורנג'. open, add, אנחנו רואים שהוא הוסיף את זה לבק, ואם אנחנו יורדים פה למטה, אנחנו אמורים לראות את האורנג' החדש שהתווסף. אורנג' 10, 100. אתם יכולים להגיד, נו ברור, הלכת לשרת והבאת. לא, לא הלכנו לשרת בפעם השנייה, כי בדקנו, ראינו שיש לנו מוצרים, אין צורך ללכת, אבל עדיין אנחנו רואים את המוצר. זה אומר שהוא קיים מקומית ברידאקס, בגלובל סטייט. נשאר לנו לטפל ב-edit, delete וב-employees. בואו נטפל ב-edit. למעשה זה מאוד דומה לזה, אני אעתיק את זה. ניגש, הנה edit, ואיפה אנחנו שולחים את המידע? זה אמור להיות any, בסדר.